היי, הסרטון הבא יהיה על מדר מסדר גבוה, זאת תהיה משוואה לינארית, הומוגנית, בעלת מקדמים גבוהים. בוא נראה איך פותרים אחת כזאת, אז המשוואה היא פתור את המשוואה y tag i מינוס y tag שווה 0. אוקיי, מה שעושים במקרה של משוואות מהצורה הזאת, עוברים למשוואה האופיינית. במשוואה האופיינית אני עושה הצבה, y זה 1, y tag זה k, y tag i זה k בריבוע, וכן הלאה וכן הלאה, y 3 tagים זה k בשלישית. טוב, אנחנו מבינים את העניין. אז במקרה שלנו, k בריבוע מינוס k שווה 0. נהדר. פותר אותה. משוואה כלילה. תוציאו גורם משותף k, ושימו לב שהפתרונות הם 0 ו-1. נהדר. ועכשיו, אחרי שפתרתי משוואה אופיינית, יש לי שלוש צורות שיכולות להיות. או שהשורשים שיצאו לי שונים, כמו במקרה שלנו, ואז ככה נראה הפתרון של המשוואה. או שהם שווים, ואז ככה נראה הפתרון של המשוואה. או שהם מרוכבים צמודים, ואז ככה נראה הפתרון של המשוואה. היות ואנחנו, זה החלק הנבחר, אצלנו זה יהיה C1E בחזקת 0 כפול X, שזה יהיה E בחזקת 0. ועוד C2 היא 1 כפול X, שזה X. כן? אז C2 היא בחזקת X. זאת אומרת, הדבר הזה. היא בחזקת 0, כמו שאנחנו יודעים, זה 1. וזה, רבותיי, נסיים לנו את התרגיל. זה ככה פשוט במקרה שהמשוואה הומוגנית. שיהיה לכם הרבה בהצלחה. יאללה. חתכתי.